זוכר בזמן החגים הנכבדים של קובנה, משיעים של קובנה, ביהדות החרדית, הלכו לרב גרודז'נסקי, שמע שיחה של חג. סלובודקה, פרוור של קובנה, אזור שבו השתקעו יהודים רבים. בסלובודקה שכנה הישיבה המפורסמת שנחשבה לאחת המובילות בעולם היהודי כולו, ותלמידים מכל העולם נהרו אליה ואל רבניה ידועי השם. הסבא מסלובודקה, הרב נתן צבי פינקל, הרב משה מרדכי אפשטיין, הרב יצחק אייזיק שר והרב אברהם גרודז'ינסקי. סלובודקה היה חוץ מלימוד עמוק, עמקות של הלימוד, המידות. שם סלובודקה עבד על המידות. שכל התנהגות שבחור ישיבה שקדש שם שמיים, אין רוגז, אין כעס, כבוד לשני, עזרה לזולת. המידות זה עמד ברמה הגבוהה ביותר, מידות המוסר. שיצאו משם עד האדם השלם.